קצת קשה לי אחרי שי. ובייחוד שמדברים על אמפתיה, ואם יורשה לי כפציינט או אקס-פציינט, לדבר גם על אמפתיה כלפי הרופאים, שנמצאים במצב כמעט בלתי אפשרי, ומצופה מהם להיות סופר-יומן, והם בסך הכל אנשים רגילים. אני חושב שלא פחות חשוב, זה גם לגלות אמפתיה כלפי הרופאים. אני אתחיל עם הסיפור שלי. הייתם פעם במצב שניצבה מולכם בעיה קשה, בעיה מאוד קשה, בעיה מאוד סבוכה? עכשיו, כולם פה אנשים אינטליגנטים ואוהבים לפתור בעיות סבוכות, אבל מה עם הבעיה המאוד סבוכה הזאת? אתם לא יודעים כמה זמן יש לכם לפתור אותה. אין לכם מושג אם יש לכם 3 חודשים או 3 שנים. ומה עם הבעיה המאוד סבוכה הזאת? תהרוג אתכם, אם לא תמצאו את הפתרון בזמן. בשנת 1993 ישבתי מול ראש מחלקה נאורוכירורגית שהסתכל על ה-CT שלי ובישר לי שיש לי גידול במוח. עד אז הייתי בן אדם רגיל, סופר חיוני, קצין ביחידה נבחרת, סטודנט להנדסת חשמל מצטיין, עושה תואר שני, ראשון ושני במקביל, המצאתי המצאה וקמתי סטארט-אפ, וכל דבר שנגעתי בו הפך לזהב. אני יושב מול הנאורוכירורג הזה, ולא מצליח בכלל להבין מה שהוא אומר לי. זאת אומרת, הייתה לי תאונת אופנוע, עשו לי CT שגרתי לחלוטין, ואני הולך למות. ואני מנסה להבין איך אני לא אמות. אומר לי, תראה, אפשר לנתח אותך, הגידול שלך ממש נמצא במרכז הראש. אתה כנראה תישאר חי, אבל אתה תסבול מסימפטומים, אתה כנראה תהיה המיפרטי, תסבול מאפילפסיה, וכנראה תהיה לך איזושהי פגיעה קוגניטיבית. ולבן אדם שעד לפני שנייה היה בריא, חיוני, חושב, מתפקד, זה פשוט בלתי אפשרי לקבל את זה. הוא המליץ לי לעשות ניתוח מיד, כנראה שהגידול ממאיר, מיד ביום ראשון להגשת לניתוח, זה יום 5. ואני פשוט אמרתי לו לא. לא הייתי מסוגל בכלל לצאת את המחשבה שאני הולך להיות נחי אפילפטי ולאבד יכולות קוגניטיביות. נסעתי חזרה הביתה. כל עולמי חרב עליי, בין לילה, וכל התוכניות הגרנדיוזיות שהיו לי וכל העבודה הקשה שהשקעתי, הכל ירד לטמיון. לא באמת ידעתי מה לעשות. נפגשתי עם עוד ראש מחלקה, ולתדהמתי, כי אני עד אז חשבתי שרפואה זה מדע מדויק, הוא אמר לי, אבי, אני לא יודע מה יש לך, תעשה עוד 3 חודשים עוד MRI, ונעקוב אחריך, נראה. מה עושים? הולכים לנאורוכירורג שלישי, ראש מחלקה, כן? והוא אומר לי, אבי, אני לא יודע מה יש לך, אני אעשה לך ביופסיה, אני אראה אם זה גידול שפיר או ממאיר, ונחליט מה לעשות. מה אתם עושים בשלב הזה? הולכים לנאורוכירורג רביעי? במה? אז עוד לא היה רב פירר, אני אדבר על שנת 93, היה קודמו. התחלתי ללמוד רפואה. לא רפואה ב7 שנים, קראש קורס בטירוף. ישבתי כל ערב לילה בספרייה לרפואה באוניברסיטת תל אביב, בוודאי מוכרת לחלקכם, ולמהנדס אלקטרוניקה זה סופר סינית, אנטומיה, ביולוגיה, כימיה, להתחיל להבין, דרך אגב, מדליין אז היה עם CD-ROMים, כן? זה לא האינטרנט כמו היום. ולהתחיל לקרוא אבסטרקט ולהתחיל להבין מה יש לי בראש, האם יש לי 3 חודשים או 3 שנים, ומה לעשות עם יתרת חיי. בכל התקופה הזאת, אמא שלי חשבה שהשתגעתי. חברים הכי טובים שלי חשבו שכנראה הגידול הרג אותי. רופאים בכלל, שלא לדבר, לא ידעו איך להתייחס אליי. ואני יצאתי לדרך, בעצם הצלחתי למצוא כל מיני טכנולוגיות לא פולשניות שבאמצעותן הבנתי, ואני מדבר על 9-10 חודשים, שהגידול שלי הוא שפיר, או ניחשתי שהגידול שלי הוא שפיר. כל הזמן טסתי לכנסים נאורוכירורגים, בשלב הזה כבר שלטתי היטב בז'רגון וקראתי את כל המאמרים, התכתבתי, שוב להתכתב, זה פקס, לא היה אימייל, כדי לנסות למצוא מישהו שיכול להציל את חיי. במקביל, הייאוש גדול, כשמיואשים מנסים הכל,
ואני אדם מדעי ביסודי, ואוהב evidence-based anything, אבל כשיש לכם פצצת זמן מתקתקת בראש, ואתם אפילו לא יודעים כמה זמן יש, תאמינו לי, אתם מנסים הכל. ניסיתי כל רפואה אלטרנטיבית שעד אותה שנייה, הייתי צוחק על מי שהיה אומר לי שינסה, אוקיי? ניסיתי בסקפטיזם רב, ועדיין ניסיתי. ומה שמדהים, שלאורך כל השנים, למדתי משהו מהרפואות האלטרנטיביות. אמנם אמר את זה הרמב״ם, כן? שגוף ונפש חדו, אבל למדתי שעד אותו רגע אני התייחסתי בעריצות רבה לגוף שלי, ואני בתור קצין שהתרגל לישון שעתיים בלילה, או לילה לבן ולילה שני ארבע שעות לישון, פשוט הייתי כזה רובוט, מאוד הצליח לי. התרגלתי לא להתחשב בגוף, אני לא מדבר על תזונה ו... חוץ משעות שינה, כמובן לחץ. אני מתפקד היטב תחת לחץ, בעיניי הייתי מאוד גאה בזה, והמשכתי באזרחות את החיים הצבאיים. ובזכות זה הספקתי תואר ראשון ותואר שני וסטארט-אפ, ותאמינו לי, גם היו לי חברות, וכן פשוט לא, תפקדתי היטב תחת לחץ. ומה שלמדתי זה שהגוף שלי מאוד לא מסכים איתי, ושבעצם אני פוגע ומדכא את המערכת החיסונית שלי, שהיא כל כך חיונית, אולי כזה... והתחלתי, היות ולא היה מי שיציל אותי, אני אמרתי, אני אעשה את זה בעצמי, ושיניתי את כל אורחות חיי, התחלתי לישון ארבע שעות בלילה, מבחינתי זה היה מהפכה, אני עדיין פנימית חשבתי, זה היה בזבוז זמן גמור, כן? אבל אמרתי, יאללה, נציל אותי ככה. שיפרתי את התזונה, זיהיתי גורמים מלחיצים בחיים שלי, והתחלתי לנהל אותם אחד-אחד, ולאורך כל התקופה הזאת, הייתי בטוח שאני אציל את עצמי. כל שלושה חודשים עשיתי MRI, כל שלושה חודשים נכנסתי בתחושת מנצח, שהנה עכשיו אני מסתכל והראש נקי. וכמובן שאתם יודעים, אני בא וכמובן למדתי לפרשן MRI, ואני מסתכל ואני רואה אותו, זה היה גידול במרכז, בחדר צדדי שמאלי, שחוסם בעצם את ה-Foramen of Monroe וגורם להידרוצפלוס. ואני רואה את הגידול גדל, הוא פשוט ככה צוחק עליי. מי אתה בכלל? ואני מתרסק, ואוסף את הרסיסים, ומחפש עוד שיטה, וככה, מעוד שלושה, ובעצם כל החיים שלכם, שקודם תכננתם לטווח של עשרות שנים, אתם חיים מהיום למחר, מ-MRI אחד ל-MRI הבא. לא מומלץ. ואחרי 18 חודשים שהגידול ממשיך לצחוק עליי, וכבר החדר השמאלי ממש התרחב, ידעתי שכבר אין לי ברירה, ולמזלי כבר הייתי מעורה היטב בקהילייה. בחרתי להתנתח אצל פרופסור פטריק קלי, שאז בדיוק עבר ל-NYU והמציא שיטה חדשנית, שבעצם עושה אובלריי של MRI, CT ואנגיו, עושה פרי-אופרטיב פלנינג. זה פרוצדורה שאומנם נשכת יומיים, אבל הוא בעצם, במקום לעשות ניתוח טרנס-קלוסלי, מה שכמובן מגדיל את הסיכוי להמיפרזיס ואפילפסיה, הוא ביצע ניתוח טרנס-פרונטלי, סופר חדשני, שודר ב-CNN. חצי שנה של סיבוכים, שלא תדעו, החל מכמובן סבדו על ההגרומה ו-ICP של 30, ומה שתרצו שכמובן אני עקשן מתוך המצוקה הנוראית שלי, מכתיב את דרך ההתאוששות שלי, מסרב לשנט, כי כמובן למדתי על האספקטים השליליים של שנטים לטווח ארוך. אבל אחרי חצי שנה הצלחתי לחזור לעצמי, חזרתי לארץ, התחלתי לשקם את החיים שלי, קניתי דירה, הכרתי את אשתי לעתיד, ולאט לאט חזרתי להיות בן אדם נורמטיבי. עדיין הקפדתי כל שלושה חודשים לעשות MRI, למרות שידעתי שניצחתי קראתי לנוירו הרעה, הגידול שלי היה נוירוציטומה. כל פעם להיפגש עם הנוירורדיולוג, לבוא אליו מאמרים חדשים, אני מאוד אהבתי את זה. והבעיה הייתה שאחרי 18 חודשים ב-MRI שגרתי, מה רואים? שרית גידול. זה בלתי נתפס. עד אותו רגע, אני עד כדי כך חגגתי את הניצחון שלי, שאני חגגתי שני ימי הולדת. אחד ב-28 בינואר, והשני בראשון במאי, תאריך הניתוח. אוקיי? אני מבחינתי חשבתי שנולדתי מחדש. ופתאום אני אגלה שכל המאמצים וכל ההשקעה המטורפת הזאת, ירדו לטמיון, ושיש לי גידול, ובניגוד לפעם הקודמת שהייתי אולי תמים או סתם נבער, הפעם ידעתי במדויק מה צפון לי.
ושגם המנתח הכי טוב בעולם לא הצליח לרפא אותי. אני טס חזרה לקלי, והיינו כבר חברים טובים, אני שכבתי אצלו חצי שנה. הוא אומר לי, אבי, תגיד תודה שיש לך גידול שפיר. השתמשתי בפתיחה מאוד קטנה, ואני חייב ראיית סטריאו עבור הקואורדינציית יד עין שלי, אני לא יכול להשתמש במיקרוסקופ. תמתין 5 שנים, מישהו ימציא מיקרוסקופ ממוזער בגודל של מילימטרים, תחזור ואני אנתח אותך. עכשיו, הוא חשב שהוא עושה לי טובה, שהוא מנחם אותי. ואני, שרציתי להתחיל את החיים ורציתי סוף סוף לדעת שיש לי עתיד, מבין שאני עכשיו הולך להיות ריצ'ראץ' וכל 5 שנים פותחים אותי, מנקים, סוגרים, עוד 5 שנים עברו, פותחים, סוגרים, ואם זה לא 5 שנים, ואם במהלך הסיבוכים אני אמות או אפגע, איך אפשר להתחיל את החיים? מה לעשות? אז אומרים שהסקרנות הרגה את החתול, אבל הסקרנות להבין למה חברות מדהימות כמו אולימפוס וצייס שמובילות את שוק המיקרוסקופיה, הרי סך הכל יש מיקרוסקופים גדולים מדהימים, למה לא הצליחו להקטין את זה לממדים אנדוסקופיים כדי להציל אותי? הלכתי ונפגשתי עם מיטב הטכנולוגים, ושוב, אני לא איש אופטיקה, והתחלתי ללמוד, למדתי אופטיקה, ולמדתי איך מצלמות עובדות, ולמדתי על stereoscopic perception במוח, ועל הרגשויות לפרמטרים השונים, ואחרי 2 שנים, ירד לי הסימון, מה לא בסדר בפתרונות שלהם, והמצאתי תפיסה חדשה לרכישת ראיית סטריאו, בעצם שימוש בצ'יפ סיליקון, סמי קונדקטור, שמשתמש בננו-טכנולוגיה, בננו-אופטיקה, ומרבב תמונות ימין ושמאל, אוקיי? ובעצם פיתחתי מיקרוסקופ סטריאוסקופי בגודל של מילימטרים ספורים. אפשר להגיד שזה בדיוק אפקט האינסקטאי, אין חרק, בעצם ריבוב של המרחב בעין אחת. את העשור הבא הקדשתי לחברה. קודם כל ברור לכם שאף משקיע לא רצה להשקיע במישהו שיש לו פצצת זמן מתקתקת וגם המנתח הכי טוב בעולם לא יכול להציל אותו. נסעתי וולונטרית ועברתי עוד 3 ניתוחים כדי לנקות את הראש, כדי שאני אוכל לגייס כסף לחברה הזאת. וכמובן סבלתי מאינסוף סיבוכים ועוד הרבה חודשים, אבל בסופו של דבר חזרתי לעצמי ובעשור הבא הצלחתי לגייס $50 מיליון להקים חברה שהיום רב-לאומית. ומאפשרת לנוירוכירורגים גישות פחות פולשניות, וכמובן לא רק הטרנס-נייזל והסופרה-אורביטל, או רטרו-סיגמואיד, או פוסטיריור פוסה, אבל באמת בגישה קטנה, אפשר להגיד, אני לא שונא את המושג קילר אפליקיישן, אבל בוא נגיד, ככל שהליז'ן הוא יותר עמוק, ככה הם מרוויחים מהפתיחה יותר קטנה. לכאורה סיפור מזהיר. הצלתי את עצמי, אני מציל היום אלפי פציינטים, הקמתי חברה רב-לאומית, אפילו לישראל טוב מזה, ועדיין אין מתוסכל כמוני. במשך ה-20 שנה האחרונות אני תמכתי ועזרתי להרבה מאוד פציינטים. שוב, דיברנו על אמפתיה, אולי גם קצת יותר מאמפתיה. ונוכחתי שהפציינטים שיש להם יכולת התמודדות יותר טובה, שהם יותר אופטימיים, שהם רצו לחיות יותר, אני אגיד כמעט הפרוגנוזה שלהם יותר טובה, אוקיי? שוב, זה לא מדגם מייצג, תתפסו אותי בבקשה כאיש מדע. וההפך, ואנשים שממש ויתרו על החיים, פשוט מתו. ואני, עם כל הכבוד לכל הטכנולוגיה שפיתחתי, אין לי שום יכולת לשלוט ולרפא אותם. כל מה שבעצם עשיתי ועזרתי לנוירוכירורגים, זה לדחות להם את הסימפטום. כמה זמן עבר עד שהם שוב יפתחו את הגידול. ושאם פעם שעברה זה היה grade 2, פעם הבאה זה grade 3-4, ואתם יודעים מה הסוף. תסכול רב, אני לא באמת מרפא אף אחד. אני לא עוזר לרופאים לרפא אף אחד. וככל שעבר הזמן, וככל שהסקרנות הלכה וחפרה יותר, אני מבין את החשיבות של המצב הרגשי-נפשי של הפציינט ליכולת שלו או שלה להבריא. ובניגוד למצב היום שיש לכם למעשה יכולת לשלוח אותו לאותה, לפאנל בדיקות דם, ויכולים לבדוק להם לחץ דם ורמות סוכר ולתת להם עזרה, גם עזרה לפני הזמן, ודיבר פה
פרופסור בליצר על, על, על בדיקות מוקדמות, בדיקת דם מוקדמת, לגלות את זה הרבה אפילו לפני זה. אני טוען, ואתם יכולים להאשים אותי שאני שיקור או מסומם, שהמקור של כל המחלות ללא יוצא מן הכלל הוא רגשי נפשי. ושהרבה לפני שאפשר לגלות את זה בבדיקת דם, אם הייתה לך טכנולוגיה, כמו שמשקיעים כל כך הרבה בלפתח את הטכנולוגיה הזאת, אם היו משקיעים בטכנולוגיות של מיפוי הרגש נפש, אוקיי? עכשיו אני מדבר על מדדים חד-חד ערכיים, מוכחים מדעית, שיחוו מספרית את רמת הסטרס, את רמת הדיפרשן, את רמת האנגזייטי של הפציינט. ואם אתם תוכלו לקבל את המספרים האלה, כמו שהיום אתם מקבלים high blood pressure או גלוקוז, אתם תוכלו, זה בעצם ישרת אתכם לבצע יותר רפואה מוקדמת בשלב יותר מוקדם, ובעצם לנסות להימנע מהמצב הכרוני, ואולי אפילו לפני שמגיעים לאקוטי. זה החלום שלי היום. אין לי מושג איך אני אעשה את זה, אבל אותו דבר אמרתי לפני 20 שנה שהקמתי את Vision Sense, ואני מאוד שמח ואודה לשמוע מכם על זה שאני שיקור, או אם יש לכם רעיונות, או כל התייחסות תבורך. תודה.